שלום לכולם, יש לנו פה היום אורח מיוחד, בוריס גורחובסקי. בוריס, יש לך משהו להגיד על פעם ראשונה להיות באינסטגרם וטיקטוק? אני מרגיש אישיות אינטרנט. זהו, מספיק. New Challenge Unlocked. טוב, יש לנו פה היום מיסטרי בוקסס שנפתח ביחד. יש פה 2 שקנינו בחנות מתנות. חנות אנימה כזה, דיסני. אז יש לנו פה 2 כאלו שאותם נשמור לסוף. ויש פה 1, 2, 3, 4, 5 שהזמנתי בשיין. אז אנחנו נתחיל איתם. בגלל שזה לא באריזות כאלו, אז אנחנו לא באמת יודעים מה זה מה. אנחנו ננסה לנחש. יש לנו פה את כל האפשרויות שהזמנתי. אז יש את הסדרה הזאתי. אני אצרף לכם גם תמונה. את הסדרה הזאתי. זאת. ואת הבוקס הזה. ממה נתחיל? נעשה לפי הסדר פשוט, לפי מה ששלחת. בואו, אני מקווה שאנחנו נצליח לנחש מה זה מה. אני חושבת שאלו, יש בהם כרטיסיות, אז נראה לי שזה מהסדרה של הפתיות. אנחנו נשים אותם בצד, ויש את זה ש... אני חושב שזה זה כבר פשוט, זה בתוך השקית. אז נראה לי שכן, יש פה אחד שקצת רואים אותו, שזה בעצם מהסדרה הזאת. טוב, אז אני אגיד מה אני רוצה. האמת שיש פה הרבה, אז לא באמת אכפת לי מה. יש פה... וואו, יש פה כמות די גדולה. אם להמחיש פשוט לאנשים שרואים את זה מה זה, זה פשוט בערך אותה דמות, פשוט במלא מאוד צבעים שונים. כן, זה סדרת החיות. זה אמור להיות חיות שונות. יאללה. נפתח, עשינו כבר סניק פיק. זה עשה לנו סניק פיק. כי זה פתוח, כי זה שקוף. ממש מיסטר. זה דוב. אוי, זה חמוד. אוי, זה ממש חמוד. זה גם מרגיש כזה איכותי. וואו. מגניב. עכשיו צריך לעשות סטנד לאוסר. טוב, נעבור לאריזה הבאה. אני חושבת שזה יהיה משהו מהסדרה הזאת. שזה... יש פה כל מיני דמויות, מפלצות כזה, מפלצות, עם כמו סוג של קינוחים כאלו. אז האמת מה בא לי, אחי? אני אהיה בסדר עם כולם, כי כולם באמת חמודים. פחות בא לי את המתנה הזאת. ופחות בא לי את זה נראה לי, את המונסטר הכחול. כל השאר אני סבבה איתה, מה שהכי בא לי. או את הג'לי. ג'לי מגניב. או את החתול הזה. אני חושב הכחול הזה מגניב. החלט הזה כחול. כן, יאללה. אני מקווה שזה באמת הסדרה הזאת. העיקר שזה יהיה מיסטר. זה באמת מיסטר. טוב, נראה לי יש פה קלף. שמסביר מה הדמות, אז אני לא אסתכל. זה לא הסדרה הזאת. זה לא זה? לא. אוקיי, טוב, אנחנו פשוט נפתח. וואו, זה עטוף. תנחשי מה זה. רגע, נעלה להם. אני רק אהפוך את זה, הנה. זה מהסדרה של החיות. כן, ואני חושב האמת, אתה נראה לי אמרת שאתה לא הכי אוהב אותו. אני אמרתי שאין לי בעיה איתו. הנה זה. וואו, זה חמוד, זה כמו 2 נרות. זאת הסדרה, אני אצרף להם גם את התמונה. אז בסדרה הזאתי, מה שהכי רציתי... הנה הקלף. היה אפייה הלבנה, או הוורד. והכי לא רציתי את המדוזה הלבנה הזאת. כן. אבל האמת שזה ממש חמוד. זה איכות ממש טובה. פלסטיק זה כאילו מפתיע אותי. וזה בא עם קלף.
שזה גם נחמד. נייס. טוב, אז נעבור לדבר הבא. אל תסתכל על זה יותר מדי. אני לא מסתכלת. כן. טוב, גם פה יש קלף, אז אני לא מסתכלת. אני לוקח את הקלף. הקלף לא אומר שום דבר. קודם. האמת שזה מגניב. זה המפלצות. זה הרבה יותר גדול ממה שנראה. וואו, זה הרבה יותר גדול ממה שחשבתי שזה זה מה שלא רצית, אבל האמת שזה... לא, אני לא רציתי את הקופסה. קופסת מתנה לא רציתי. זה העוגה. זה הקלף. וואו, זה ממש חמוד. האיכות מגניבה. יש לזה גם ביס, מישהו מהמפעל לקח ביס. אוי, זה ממש ממש מתוק. טוב, אני מזמינה עוד כאלה, זה ברור לכולם. גם הצבעים ממש טובים. כן, נייס. טוב, עד כה אני מרוצה. אני מרוצה גם מהאיכות וגם ממה שיצא. לא יצא משהו שלא רציתי. אז האריזה הזאת זה תהיה הסדרה של הפיות, שזה בעצם זה. ופה מה שהכי בא לי זה או את אלו, שזה זוג בתוך קופסת צנצנת של ריבן. או את זאתי שבתוך הכובע, או את זאתי שעל העוגיה. אותן הכי בא לי, באמת שאין פה משהו שלא בא לי. הכל נראה ממש חמוד. הכל מגניב. הייתי רוצה את הזאתי באמבטיה שיהיה לך. יאללה. יש פה שני חלקים. יש פה עוד משהו. רגע, אני מראה להם את זה בינתיים. וואו, זה מגיע עם ארנב. אוקיי, תפתח לנו את הארנב בבקשה, בוריס. טוב, האמת שלא ציפיתי לאיכות כזאת ולדמויות כאלה יפות. וגם האמת שהאיכות, כאילו הגודל גם, הן ממש גדולות. יש לנו פה פיה שמנפחת בועות וארנב. אוקיי, זה ממש חמוד. טוב, אז עכשיו נפתח את My Melody, שבסדרה הזאת, האמת שהקופסה מצויר גם את קורומי, אבל ממה שהבנתי זה רק My Melody. ומה שהכי אהבתי פה, זה את זאתי עם הסנאי, ואת זאתי עם התות. נראה לי שהן הכי חמודות, ושוב אין פה משהו שאני לא רוצה כי באמת כולן חמודות. האמת שזאתי עם הצהוב, עם הסינר הצהוב על הראש, פחות אהבתי אותה, אבל כל השאר חמודות. מדהים, זה חמוד. טוב, אני גם לא אסתכל כי אני לא יודעת אם יש שם קלף או משהו שמזכיר את הדמות. זה גם שני דברים. קודם. זה מה שרציתי. חמוד זה? אוי, זה מתוק. אוי, זה ממש חמוד. וזה גם איכותי. זה עלה $4. אני חושבת שמכל מה שהזמנתי בשיין, נראה לי זה או הפנדה היו הכי זולים. זה גם גומי רך, כאילו לא קשה לגמרי. משהו כן קשה. כן, זה חמוד. אז עד כה זה כל מה שהזמנתי משיין. אני אראה לכם שוב את מה שקיבלתי. יש את הפנדה הזאת. יש את אלו, הנרות. בחורה עם הבלון. שיש לה גם את הארנבון. גם את הארנבון הקטן. את העוגה עם הדובי בפנים.
Get My Melody עם הסנאי. אני חושבת שסך הכל תמורה למחיר מאוד טובה. אני חושבת שאלה עלו לי בין 12 ל-15 דולר. קנדי. דולר קנדי. כן, האמת שאני ממש מרוצה. ועכשיו יש לנו את שני אלו, דיסקליימר, קניתי אותם ב-50% הנחה, שזה גם מחיר ממש שווה. יש לנו פה את הסדרה של המיקי מאוס, שזה בעצם המיקי מאוס ילדים, ואלו הדמויות שאפשר לקבל. יש פה את דייל, את צ'יפ, את מקדאג, דייזי, דונלד דאק, יש פה את מיקי, את מיני, פלוטו וגופי. והאמת שמהסדרה הזאת הכי בא לי את... ויש גם אחד מיסטרי, לא? ויש אחד שהוא מיסטרי, הידן, כן. אז בסדרה הזאת הכי בא לי או את דייל, כי הוא חמוד עם קוקטייל, או את דייזי, והכי פחות בא לי את גופי. כן. דונלד דאק? בא לי דונלד דאק. דונלד דאק. אתה גם לא הייתי מתנגד לסקרוג' מקדק, אבל את לא רוצה אותו. כן. יהודי אמיתי עם כסף. יאללה, נפתח. ונראה אם זו פתיחה טובה, יש פה את המוזיקה. נייס. טוב, אני מפחדת להסתכל שזה לא... אני לא מפחד. זה שקית אטומה? כן. אוקיי. אני לא נוגעת, לא מנסה לנחש מה זה. אני יודע. זה מאוד ראשונים. הוא חמוד. כן. וואו, ממש הראש שלו זז, חמוד, מה זה, והוא גם פופל? זז. אוקיי, אז קיבלנו את מיקי. בקרת מחדל של דיסני. האמת שאני לא כועסת על זה. זה לא מה שרציתי, אבל זה חמוד. זה ממש חמוד. מגניב. צעצוע בשבילך, בוריס. שלי. יאללה, ועכשיו יש לנו את סדרת הנסיכות, דיסני פרינסס. אז האמת, זה האופציות. הנסיכה האהובה עליי היא בל, אז אני אהיה מאוד מאוד שמחה אם אני אקבל את בל. אני אהיה שמחה אם אני אקבל את אורורה, או את סינדרלה. הכי פחות בא לי את יסמין. אז אלו האופציות. טוב, אז תגיד לי אם זה אריזה אטומה או לא. סבבה. זאת אריזה שקשה לפתוח. כן, אני פחות יזרקרנתי. זה שקית. שקית. אטומה. כן, אבל שקית יכול להיות יש שם קלף. אוקיי. והוצאתי את הקלף. טוב. אתם רואים ראשונים. רגע, יש פה כמה חלקים. כן. אוקיי. טוב, מה זה? זה קורורה. אוי, ויש לו פייה קטנה. כן. אוקיי, בוא נפתח את זה. ויש את המיטה שלה. כזה גומי, קשה. כשתוציא את זה, תראי, אני אפתח את זה. מה פתח? הנה, פתחתי. אז היא צריכה לישון ככה נראה לי? כן, ככה. והפייה נכנסת לכאן. חזק. אוקיי. אוי, זה ממש חמוד. טוב, אז זה היה באמת פתיחת מתנות מאוד משמחת. אין פה משהו שלא רציתי וקיבלתי. מגניב. אני חושבת שזה התקדמות טובה להמשיך לעוד אוסף. כן. ולא שאלת אותי מה הנסיכה שהייתי רוצה, אבל לי כבר יש נסיכה שאני רוצה.
זהו, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון, שאהבתם. ואם אתם תרצו שאנחנו נבזבז את כספנו ונקנה עוד מיסטרי בוקסס, אז תעדכנו אותי. אני כנראה הולכת להזמין עוד מהסדרות האלה משיין, כי באמת ממש אהבתי אותן. זהו, תעשו לנו לייק, תגיבו לנו, אנחנו מקווים שאהבתם. ביי. ביי.